את הבוקר היום פתחו תושבי נתיבות במתח כבד של רקטות לעבר העיר, כזה שלמרות המלחמה הם לא ראו כבר ימים ארוכים. איזה פסיכים, אחי, תראי כמה. וואו. חנותו של יורם ביטה נפגעה מרקטה בזמן שהוא בתוכה. שמנו ידיים על הראש, כמו שכל הזמן מבקשים מאיתנו. זהו, ואז פתאום משן בתוך החנות, רסיסים של אבנים, דברים כאלה. מרוב שאנחנו רגילים לפיצוצים האלה ולזעקות ולכל העירותים האלה, אז כבר נכנסים לאדישות מסוימת. לא רצנו למרחב המוגן, נשארנו במקום בחנות, השכבנו על הרצפה, ושמנו ידיים והתפללנו לקדוש ברוך הוא. השיגורים לעיר מאזור אל בורג', אזור שבו פעלה בשבועות האחרונים עד שלשום מוקדה 36. שמענו אתמול בערב שגולן יצא מעזה, ידענו זה יחזור באיזשהו שלב, אבל לא חשבנו זה כל כך מהר, וזה קרה מאוד מהר. אתמול הודיע צהל על יציאתה של אוגדה 36 מעזה, והיום כוחות נוספים המשיכו לצאת מהרצועה. דובר צהל דיווח הבוקר כי בבית ליה, מצפון לעיר עזה, מצאו לוחמי חטיבה 401 60 רקטות מוכנות לשיגור. צהל לא אמר מתי זה קרה. לפי דובר צהל, מחבלים זוהו וחוסלו גם במחנה הפליטים שתי שבתוך העיר, מקום שהקרב עליו הסתיים לפני שבועות ארוכים. הטענות של תושבי הדרום נשמעות גם במערכת הפוליטית. השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר צייץ כי ההחלטה להוציא את צה"ל ממרכזי החמאס ברצועת עזה היא שגיאה חריפה וחמורה שתעלה בחיי אדם. בן גביר הוסיף כי המתח לנתיבות מוכיח כי כיבוש הרצועה הינו דבר הכרחי בשביל מימוש מטרות הלחימה. השר גדעון סער כתב כי הורדת עצימות פעילות צה"ל ברצועה וצמצום היקף הכוחות בה במצב הקיים שגויים, יש להנחות ששינויים באופי המערכה התבססו על בחינת ההתקדמות בהשגת היעדים ולא לפי לוחות זמנים. ראש הממשלה ענה את התשובה בפיקוד דרום בפגישה עם ראשי מועצות העוטף. אנחנו נחושים לשקם את היישובים והקיבוצים במה שקרוי עוטף עזה, להחזיר את התושבים לבתיהם ולהביא לסגשוג ופריחה הרבה מעבר למה שהיה לפני המלחמה. לצורך זה אנחנו צריכים קודם כל להשיג ניצחון על החמאס, אבל גם לעשות את הפעולות האזרחיות הנדרשות. ובינתיים בדרום הרצועה, צהל מרחיב את היקף הלחימה בחאן יונס, כשחטיבת הקומנדו כובשת שטחים חדשים בעיר.